אוקיי, תודה רבה לסם אסטריקר. אני אחזור על הדברים ממש ממש בקצרה בעברית. אני רק אומר שבאמת שוב הזדמנות נהדרת לראות מרצה מוביל בארצות הברית, והוא אמר, הוא מתנצל על אולי העמדה השחצנית של לבוא מארצות הברית ולומר לנו בישראל מה לעשות, ובטח לחברה הערבית, אבל בכל זאת אומר ששנים של ניסיון ושנים של מחקר יכולים להעיר כמה נקודות, ובקצרה אני אומר שהוא דיבר על סולמות להצלחה, ladder of success, סולמות להצלחה, ואני אדבר עליהם בקצרה. אחד זה הנושא של השכלה, השכלה נגישה, השכלה מקבלת, זה הסולם הראשון. הסולם השני, הוא מדבר על תעסוקה, קשה להיכנס למקומות התעסוקה, והוא בהחלט מטיל אחריות על המבנית, לקלוט את הבוגרים של החברה הערבית בתוך מקומות תעסוקה בישראל, כפי שצריך לקלוט אותם בתוך מקומות השכלה. למרות החשיבות ואי הוויתור על השפה הערבית, כל עוד השפה העברית, זו עמדתו, כן? כל עוד השפה העברית היא השפה המובילה במקומות עבודה, ועד שזה ישתנה ואנחנו מנסים, כן, לפעול לשינוי, כדי להיקלט במקום עבודה שנותן שירותים בעברית, צריך לדעת עברית, נכון, צריך לבנות עוד עמדות מקבילות בערבית, ולחזק את השפה הערבית, אבל בינתיים כשהשפה המובילה היא עברית, יכול להיות שזה אנגלית, לאמץ את השפה המובילה במקומות עבודה, שפה היא דבר חשוב. דבר נוסף זה השירותים החברתיים, שיהיו פתוחים, בתי חולים, משטרה, שיהיו פתוחים כמובן לחברה הערבית. עוד סולם להצלחה זה ההאוסינג, זה המקום מגורים. החברה הערבית צריכה לבחור בכל מקום. זאת אומרת, לא בכל מקום, היא בחרה עם חבר מהחברה, החברה הערבית או חברה רוצים לגור במקום שבו הרוב הוא מגיע מהחברה הערבית, זכותו לעשות כך, אבל כל מקומות המגורים בישראל חייבים להיות פתוחים, זו המשמעות של דמוקרטיה ושוויון, זה הניסיון האמריקאי, הוא מודה, לא תמיד מוצלח בארצות הברית, אבל צריך ללמוד. הדבר הנוסף זה מעורבות חברתית, שמובילה לאחריות חברתית. כל חבר בחברה מסוימת צריך לקחת אחריות לטובת הכלל כולו, לא רק לטובת הסקטור כולו, אם זה שירות לאומי, ואם זה שירות בהתנדבות, ואם זה, אבל לקחת אחריות, לקחת אחריות לא רק על המקום שאותו אדם בא ממנו, אלא אחריות כללית. הוא מציע גם רפורמה בשיטת הייצוג ובשיטת הבחירה, על מנת שאולי להפוך אותה ליותר סקטוריאלית, אזורית, ואז לתת יותר ייצוג לחברה הערבית, שצריך בהחלט להטיל, לעשות איזושהי מהפכה חוקית, לדוגמה, לחייב מעסיקים לקבל כמות מסוימת של עובדים מהחברה הערבית, או לחייב מקומות עבודה לתת הקלות לעובדים מהחברה הערבית או לעובדים ממיעוטים אחרים, ואלו ככה כמה תובנות. המאמר, המיקוד של המאמר היה שינוי שיטת הבחירות בישראל והפיכתה לשיטה אזורית, באופן שלכל אזור, נניח אם זה אזור שיש בו ריכוז מהחברה הערבית, יהיה לו ייצוג גם בכנסת בישראל, וכך אפשר לקבל החלטות שנוגעות לטובת אותו אזור. אז תודה, thank you Professor Sam Estreicher for coming here and sharing your knowledge, תודה שבאת וחלקת את הידע, ועכשיו אני מזמינה את אורחי, כן, את הדוברת הבאה, עורכת דין בשיר פאום ג'יוסי, יושבת ראש ושותפה בקרן אברהם, עורכת דין פרטית בעלת משרד, חברת הנהלה בשדולת הנשים בישראל, באוניברסיטת חיפה, ובין הנשים שאנחנו מאוד מודים להם על הקידום של נשים בחברה הערבית ושל נשים בישראל בפרט. דוקטור יצחק הרצוג? אוקיי, אז אני מציעה שתעלה גם אתה. דוקטור יצחק הרצוג, כן, הבן דוד של בוז'י, מאוניברסיטת קולומביה, למד באוניברסיטת קולומביה בניו יורק, הוא מרצה אצלנו, מרצה חשוב ומוביל, כן, יותר חשוב, בקריה אקדמית אונו, הוא בעל תואר, כמו שאמרתי, מוסמך, תואר ראשון במשפטים בהצטיינות מהאוניברסיטה העברית, ומשפטן מוביל בתחום המשפט הציבורי, בפילוסופיה של המשפט, והם יגיבו להרצאה.
أول شيء يعطيك العافية وشكراً كثير لحضوركم. حيروني. كنت جاي وعارفة إيش بدي أقول. بس سمعت الحكي اللي كان بالمقالات الأولية بعض الأمور اللي حيرتني إذا أبلش فيها ولا أبلش من اللي قررت أسويه. بنحاول نعمل شوية براسي بدي أحاول أعمل شوية ترتيب الخربطة ونحاول نوصل الرسالة ونحكيها. شلوم لكلام. استخاء שלום לכולם. אני התחלתי ואמרתי שאני קצת ככה was thrown off base, כי באתי עם תוכנית שידעתי פחות או יותר מה אני רוצה להגיד, אבל שמעתי גם חלק מהדברים שנאמרו על ההתחלה בדברי הברכה ובדברים המקדימים שגם אני חושבת שאני רוצה להתייחס. אז אני אנסה לעשות את זה קצר ואולי קצת חכם, קצת. אני חושבת שאם אנחנו מדברים על בניית חברה משותפת, ואני בוחרת במודע בטרמינולוגיה של בניית חברה משותפת, הרי שאנחנו צריכים לצאת מכמה מנקודות ההנחה שכבר נוסו וכנראה לא כל כך עובדים. עכשיו, למה אני מתעכבת על הטרמינולוגיה? ולמה לדעתי normalization and shared society an integration, an inclusion, הם לא צדדים של אותו מטבע. כי אני חושבת שהשימוש בטרמינולוגיה הוא תוצאה של התוצר הסופי של המשתמש, מה הוא רואה שהוא רוצה להשיג בסופו של יום. אז בעוד כשמדברים על שילוב חברתי-כלכלי של האוכלוסייה הפלסטינית בישראל, בדרך כלל הכוונה, ואני כמובן לא אומרת את זה באופן קטגורי, אבל זה מה שאנחנו מכירים. בדרך כלל הכוונה היא שאנחנו נעשה את הערבים אזרחים יותר טובים, שיהיה להם יותר טוב כלכלית, שהם יחשבו פחות על פוליטיקה, והם פשוט יהיו בתוך ענייני היום. ואז אולי אנחנו נקבל אזרחים יותר שקטים, יותר נעימים. זאת לפחות התחושה שלי, ואני כאילו, אני מתוך עמי אני באה, אני מדברת מתוך המקום הזה שאני על הצד המקבל במשוואה הזו. לכן אני חושבת שהטרמינולוגיה יוצרת מודעות. אני חושבת שזו האספירציה שלי, והאספירציה של הרבה מהאנשים שאני נמצאת איתם. אני לא מייצגת את כולם, אבל אני די נמצאת בחברה, גם שלי וגם בחברה הישראלית, כדי לקבל את התחושות ואת ההבנות. אני רוצה להיות כאחד האדם. לאו דווקא במובן שעליו דיבר קודמי מר מורשד, דוקטור פרחת. אולי גם, אבל לא רק. אני רוצה להיות כאחד האדם. אני רוצה לקום בבוקר ושאף אחד לא יאלץ אותי להתאמת עם הזהות שלי. שאף אחד לא יאלץ אותי לחשוב על איפה אני הולכת, איזה שפה אני אדבר, איך יסתכלו עליי ואיזה מחסום שאני צריכה להתגבר עליו. כמובן שלכולנו יש אתגרים בחיים. להגיע לאן שאני נמצאת בחיים וכל אחד מאיתנו ולסטודנטים שיושבים בעולם אני אומרת, עוד תגיעו, מאוד רחוק אני מקווה, אבל להגיע לכל מקום זה אתגר. אבל יש הבדל בין האתגרים שמשותפים לכולנו בין הערכים האוניברסליים שההנחה היא שאנחנו כולנו רוצים לחלוק אותם ערכים אוניברסליים ולהצטרך להתמודד רק איתם, לבין המציאות שחובטת בך בפנים. סטודנט שנה א' שנכנס לאוניברסיטה, שבא מהמגזר הערבי, יש לו קשיי שפה. במשרד קבלת תלמידים אין מי שמדבר איתו את השפה שלו. רוב המוסדות האקדמיים בארץ הם כאלה שאין בהם את הייצוג הזה. אז א' כל אנחנו מקבלים מערכת חינוך מאוד מאוד נחותה לצערי עד היום במגזר הערבי. הפערים בשעות הלימוד לתלמיד הערבי ולתלמיד היהודי הם פערים עצומים. ואז מתוך המקום הזה אנחנו מגיעים לאוניברסיטאות ולמכללות ולמוסדות האקדמיים ואנחנו נתקלים על ההתחלה בחומה בצורה.
אני לא רוצה לדבר על תנאי קבלה, לא רוצה לדבר על תאריכים של כל מיני דברים שדווקא שמים חתכים קצת יותר גבוהים לסטודנט הערבי לעומת הסטודנט היהודי שבא אחרי הצבא וכבר היה לו את הזמן לעשות את הפסיכומטרי כפי שהוא רוצה וכו'. אני לא רוצה לדבר על זה, אני מדברת על ההרמה הכי בסיסית. אז פה ומתוך המקום הזה אני חוזרת לכללי. אם בדוגמה הכי פשוטה הזו אנחנו נמצאים במקום, אנחנו נמצאות נמצאים במקום הזה, אז ברור שהזהות שלנו, קודם שאני אחליט אם אני רוצה לענוד אותה כתג שילווה אותי לכל מקום, אני צריכה לראות שיש לי את הפריבילגיה בכלל שלא לעשות את זה. ואני חושבת שדיבור על, על, על העניין הזה בקונטקסט הישראלי הוא באמת דיבור פריבילגי. קל מאוד להיות מתוסכלים. אני לא מתוסכלת. ואני חושבת שאם אני הייתי מתוסכלת, הדבר הראשון שהייתי עושה זה היה לפרוש מכל פעילית ציבורית שאני עושה. ואני לא עושה את זה. כי זה גם פריבילגי מאוד. אני אימא לשתי בנות. אני רוצה שהן יגדלו בחברה קצת יותר מתוקנת ובריאה מהחברה שאני גדלתי בה. גם בחברה הערבית פנימה, בהחלט, שיש לה את האתגרים המאוד קשים שלה. אני אומרת את זה במחשבה ובהבנה שהחברה הערבית היא באמת חברה פלורליסטית. לא כולנו נראים אותו דבר, לא כולנו מדברים אותו דבר, לא כולנו גרים באותם מקומות, לא כולנו עושים אותו דבר, גם לא כולנו חושבים אותו דבר. אני מסתכלת, רק להסתכל על ה... ותרשו לי שאני מתמקדת קצת באנשים. רק להסתכל בסטודנטיות המקסימות שיושבות פה בעולם, אני מסתכלת ואני רואה שלפי המראה יש הרבה דברים ברקע שכולנו חולקות. אבל האם באמת אפשר להסתכל על כולנו כמקשה אחת? גם על ידי החברה שלנו פנימה. לא, אנחנו לא אותו דבר. אין בעיה. עכשיו, מכאן שאני אומרת שהסתכלות ובניית חברה משותפת צריכה להסתכל מעבר לשילוב כלכלי-חברתי. זה כבר נושא על ידי הממשלה הזאת, ממשלות שקודמות, שעושים מאמצים. אני לא אומרת שהמאמצים הם אופטימליים, ואני לא אומרת שהם עושים כל מה שצריך, או אפילו קרוב. אנחנו מאוד רחוקים. אבל הגישה הזאת שאומרת שרווחה כלכלית-חברתית היא שם המשחק, היא כנראה שהיא גישה שהיא לא עובדת. יש אנשים, הרבה אנשים, מלומדים, מצליחים, סיפורים אישיים מדהימים מהחברה הערבית. אבל האם אותם אנשים באמת מרגישים את הלוקסוס שהם חיים בחברה, אזרחים שווים לכל דבר? אני מנחשת שלא. אני לא נמצאת שם. אנחנו נחזור לאקסיומה כמעט. של בהחלט החברה האזרחית, שאנחנו כל הזמן מתבחששים במיץ של עצמנו, ואנחנו כל הזמן מדברים על זה, אבל זכויות אינדיבידואליות, פרטיות, זה לא מספיק. צריך זכויות תרבותיות, זכויות קולקטיביות, שמסתכלות על הקולקטיב, מכירים במאפייניו ובמאבחיניו, וגם נותנים לו את המענה לאספירציות שלו, גם הפוליטיות, גם התרבותיות, את האספירציות שלו להיות מי הוא ומה הוא. ולכן אני חושבת שהכלים שהוצגו על ידי קודמי הנכבד פרופסור אסטרייכר הם בהחלט חשובים, אבל הם לא מספיקים. וכאן אני רק רוצה לגעת בכמה מהדברים שבכל זאת הוצגו בהרצאה שלו ספציפית. קודם כל, כשאנחנו רוצים לדבר על זכויות וחובות של אזרחים, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהאזרחות היא נתון, כן? במציאות הישראלית אנחנו נמצאים לא פעם ולא פעמיים, בצמתים שבהם האזרחות של האזרח הפלסטיני הערבי במדינת ישראל היא לא נתון, אלא היא פריבילגיה שמסבירים לו שהיא באה עם חובות בצידה. ועוד יותר, מסבירים לו גם שיש סוגים של אזרחות, כאשר האזרחות האופטימלית היא כשאתה יש לך נשיאה שווה בנטל.
זה לא רק משהו שמשתמשים בו עם האוכלוסייה החרדית, זה בעיקר גם משהו שמשתמשים בו כלפי האוכלוסייה הערבית. ככה למשל שלדעתי, עם כל הכבוד, זה שזכות הגישה לחברה הישראלית נכון להיום, היא בהרבה מקרים, ואני מניחה שזה ההקשרים ההיסטוריים כבר עשו את שלהם, היא למשל שירות בצבא, זה לא אומר שהתרגום של זה כדי שאני אהיה אזרחית שווה, זה שיחייבו אותי בשירות אזרחי. אני כולי בעד אחריות חברתית. אני חושבת שזה צו השעה שכל אחד ואחד מאיתנו יחזיר לחברה שלו, בוודאי כשמדובר על קבוצת המיעוט. אני כולי בעד. אני חושבת שצריך בבתי הספר, באוניברסיטאות, ובשלבים של בין לבין, ואת הדור השקוף בין 18 ל-24, כל אחד ואחד צריך לתרום לחברה שלו. זה החשיבה שלי. ככה אני מאמינה. השאלה, האם השירות האזרחי זה אני שוב אומרת, בהקשר, בקונטקסט הישראלי, האם השירות, החובה, לכאורה הוא התשובה. יש מודלים אחרים, אנחנו אפילו ביוזמות קרן אברהם מפעילים מודלים, ואנחנו רוצים לראות לאן זה לוקח אותנו, שהם חושבים אחרת על הסוגיה הזו. אני מסיימת. אני רק לקראת הסיום, אני אגיד שהשינוי בין המצב כאן לבין ארצות הברית, ויש הרבה מקומות של השקה, הוא בעיקר בכמה דברים שאולי לא צוינו כהבדל בינינו לבין ארצות הברית. א' כל שאנחנו כאן מדברים על קבוצת מיעוט שהיא קבוצת הילידים בארץ, וזה שוני מאוד מהותי בעניין, אנחנו הילידים, היה שינוי שהביא אותנו להיות מיעוט, הוקמה מדינת ישראל, אבל זה אומר שההתייחסות לילידים לא יכולה להיות התייחסות כמו לאזרח שונה בתוך מדינה אחרת. זה דבר אחד. דבר שני, שברור שהמצב, הכיבוש, זה שאין פתרון מדיני בין ישראל לפלסטינים, ברור שזה משיק וזה נותן, זה צובע את מערכת היחסים של המדינה עם האזרחים הערבים, בין אם נרצה, בין אם לא נרצה, ובצורה אחרת, וגם זה הבדל מאוד מהותי. כולנו, אני מניחה, אני וקודמי, רואים את אותו תוצר אחרון, שזה אזרחים שווים במדינה שמרגישה שהיא גם שלי וגם של פרופסור אלבשן, גם של מורשד, של דוקטור פרחד, גם של ת'אבת וגם של דוקטור שלומית. אני רוצה שכולנו נהיה על אותו בסיס, שכולנו נעמוד על אותה קרקע ממש. זה מה שאני רוצה, ואני חושבת שלכך אני מכוונת לפחות, וגם יוזמות קרן אברהם בפעילות שלנו, וגם בפעילות של אני רואה שבקריית אונו. תודה רבה על האירוח. תודה.